שנת 2000, אנחנו ליד הבית של סבא. ואיפה הבית? רגע. הנה, זה הבית. זה הבית של סבא, באנו לצלם אותו. אני עולה. אנחנו מגיעים לכניסה. אתם רואים את הבית בקומה שנייה? הנה הבית. עולים עוד קומה. הנה הדלת. משפחת פריד. הנה סבא בא. שלום סבא. מה זה? כאן יותר צעירה. זאת התמונה של מאמה. תראו איך היא דומה לחיה. לחיה. יאללה, איך היא דומה לה פה? כן? מאוד. פה איציק עוד לא היה. לא. האמא שלך הייתה כמה שבועות, אולי חודשיים, הייתה סך הכל יהודית קטנה. יצחק הוא נולד כאן, זה בגרמניה, זה לא מכאן. אמא שלך היא נולדה בגרמניה. הנה נתיב. נתיב, יואי, איזה מותק. מישהו שם שהיו אצלי שתי אחות שלנו, של מהקהילה, את יודעת? נו. והם אמרו זה משהו מותק, הוא אמר, אבל מי זה הילדה היפה? אמרתי, זה לא ילדה, זה אותו דבר. זה לפני ואחרי. לפני ואחרי. מאמה שלום. שלום. לא רואים אותך ככה מהשמש. לא עינת שיניים רולמתי. מה כואב לך? מה מלא? למת. סבא עכשיו יספר לנו מאז שהוא התחתן עם מאמה. מתי שהתחתנתי. אז זה תופס? כן. את המילים? בטח. אז זה משהו אחר. בטח. איך אנחנו הכרנו אחד את השני? כן. אז אני יכול להגיד לך, זה מה שהיה משהו. באמת, איך שאומרים, זה החתונה אמיתי, זה מסתדרים וזה הראשון בשמיים. מוקדה הייתה יותר מוקדם בבודפשט כמו מאמה. היא הייתה שם אצל משפחה, גם משפחה מהעיר הזאת. והבנות, זה בערך היה אותו גיל, היה שם כמה בנות, 5 בנות. כן? 4 בנות. ומוקדה הייתה שם איתה, היא הייתה גרה שם. ורוז'ינני, הדודה של מאמה, היא הייתה גם בבודפשט. ואני לא יודע איך אני התחלתי לעלות אל המשפחה הזאת. אני לא זוכר באיזה צורה. בשביל למה התחלתי לעלות. אבל מה? לי היה מה שכל נהדר, כל יפה מאוד. ואני ידעתי אופרת וכל מיני דברים, מה שיפים, כל מיני דברים. והיה לי קול, לפני עוד כמה שנים גם כן, אני שרתי יפה מאוד, כאן וכאן. הלכתי, המוקדה הייתה יפה מאוד, הייתה בת 15. היא הייתה יפה בבלונדיני, והיא הייתה יפה... חומה. חומה, כן. והלכתי למעלה, לא בגלל 4 בנות האלו, כי זה אף אחד לא היה בנות יפות. והמוקדה הייתה יפה מאוד. ואני הלכתי למעלה. טוב, אני הייתי 19.5, לא, מה פתאום, הייתי 20, על 20 כבר הייתי.
וזה היה בקיץ, ובינואר 8 אני גמרתי 20, וזה היה בקיץ. את יודעת? כן. זה היה בקיץ, 40 סוף, 40 בקיץ היה זה. וב-40 בינואר, וקודם אני גמרתי את ה-20, הייתי ב-21. Mennyis beszélsz? והלכתי לבעליו, ואני תמיד שעליתי, אמרו אז, פריד, תשאיר לנו, הייתי צריך לשיר תמיד. ובאמת, היה יפה מאוד. ויום אחד מוגדה אמרה לי, את רואה, פריד, היא אמרה לי גם כפריד, את רואה פריד שיבוא, יש לי אחות איזה יפה, היא יבוא עוד מעט לבודפשט. יבוא, והם היו גרים בגבול צ'כיה. היא איתה עוד מעט יהיה כאן, את רואה איזה אחות יפה יש לי, בת 18. אמרתי, רק בצחוק אמרתי. אז טוב, אם היא באה והיא יפה, אז אני אקח אותה, ואני מתחתן איתה. אז היא אמרה זה, מה, את לא נורמלי? את אומרת לי שטויות כי את רוצה להתחתן עם אחותי, בת 18. היא לא רוצה להתחתן הראשון. ועל מה את רוצה להתחתן? על מה? מה יש לך? מה את רוצה להתחתן? אמרתי, טוב, נראה. ודווקא אחרי כמה ימים ראיתי את ממו כמו שם, את רואה, על התמונה למטה, כן. על החתונה. הייתה באמת יפה מאוד, והיא תמיד הייתה צוחקת. שתי שורות שיניים כמו פנינים. היא הייתה משהו. Mások. משהו. ממה, היית משהו. וראיתי אותה מחבב. אני אגיד לך, מאוד תואר שנייה, אני אמרתי בעצמי, אני מוכרח איתה להתחתן. אהבה ממבט ראשון. כן, ואל תשכחי, 41, עד סוף 40, כבר לקחו היהודים מהונגריה, שלא היו תושבים אמיתיים הונגרים, כבר לקחו אותם בסוביבור, ואני יודע איפה היה עוד מקומות. אז באיזה שנה התחתנתם? 41, פברואר. ואני ראיתי אותה באוגוסט, 40 אוגוסט, היה קיץ. ומה אני רוצה, מה צריך להגיד עליה? כן, ושראיתי אותה שאני אמרתי, אני רוצה להתחתן איתה. באמת היה הזמן הכי גרוע. מאז התחיל את ההשמדת של יהודים גם כן בהונגריה. כבר בגרמניה, כבר השמידו הרבה יהודים, פולניה, כבר היה אושוויץ, ועוד היה כבר הרבה... אז התחתנתם שהייתה מלחמה כבר. בטח. אבל רגע, איך היה זה? ואני ראיתי אותה, דיברנו, גם אני שרתי והכל, והייתה מסתכלת עליי, והיא חזרה. כמה ימים הייתה, אחרי כמה ימים ראיתי אותה פעם אחת ברחוב. היא הייתה בצד אחד, אני בצד שני. היה רחוב לא כל כך רחב, זה צד. וצחקתי עליו והיא צחקה עליי. אז סתם ככה. ולא חשבנו, היא לא חשבה אולי שום דבר. אני אמרתי, מתי שאחר כך, יום אחר, על דודה אני הכרתי טוב את הרוז'ינני, הכרתי אותה טוב מאוד. אמרתי, גולדשטיין, גברת גולדשטיין, מה את אומרת שאם אני רוצה להתחתן עם שרן? אז היא אמרה לי, תשמע, אני כותב, אני שולח גלויה ואני כותב. מה היא אומרת? והיא כתבה, היא שלחה מכתב, קיבלנו ככה כמה מכתב, אני מוכנה להתחתן איתו. כן? כן, ככה. לא היה יהודים בחורים שם. לא היה, מה מכאן? לא יודעים להתחתן. אז זאת אומרת, את לא אהבת אותי על מה שאת לא היה יהודים. לא היה ברירה. אבל מה, לפני שאני ממשיך, אני אגיד לך דבר אחד. אז זה הכל מהשמיים. לה, כי אימא שלה הייתה אישה, אני אגיד לך, אורי,
האימא שלה זה הייתה, עם המעשים שלה, היא כתבה את השמה בספר החיים בשמיים. הייתה משהו, אישה דתייה, ישרה ואישה טובה, הייתה ממש כמו שכתוב בתורה. היא הייתה ככה באמת. והיא הייתה פחדנית, האימא שלה, שהיא אמרה, אתה רוצה להתחתן ילד מבודפשט, והם ידעו את זה שהילדים מבודפשט לא היו שמות כל כך, לא יודע איזה, לא היה שמם מה שלא יודע איזה טובים. אבל מה, שפעם ראשון, אחר כך דיברנו שאני הולך, אני נוסע לשם. אני עבדתי, היה לי מקום טוב, אני עבדתי בקסינו אחד, קסינו של הרופאים. היה לי עבודה טובה, אני הרווחתי יפה שם. והיינו שנינו. אחד היה קולגה אחד, היא הייתה נוצרי ואני הייתי יהודי. היינו בסדר ככה, וכל הרופאים היו יהודים. הקסינו היה יכול להמשיך עוד בינתיים, אבל אחרי שאנחנו היינו, לפני שיהודית עוד כבר... לא, לפני זה כאן היו צריכים לעזוב אותי, מפני שכבר היה פקודה שיהודים לא יכולים לעבוד באף מקום. בלילה בקושי קיבלתי עבודה לנקות שלג ברחוב, בלילה, עם פרוטקציה, שיהיה לנו מה לאכול, שהיא הייתה בהיריון כבר. ומה אני אגיד? ואני דיברתי עם הקולגה שלי. מי פרוטקציה? מה? מי פרוטקציה? פרוטקציה. ממי היה העבודה? מה? אמרת העבודה היה פרוטקציה. לא, זה פרוטקציה, זה גם היה פרוטקציה, זה היה ממי שהוא לנו מכיר במשפחה, והוא נתן לי את הפרוטקציה, הוא היה הפרוטקציה שלי להיכנס גם בלילה, לעבוד בחוץ, ברחוב, לנקות את השלג. אני יודע, היה לי מישהו מכיר, והוא אמר בוא איתי ואתה יכול לעבוד בלילה. אז זה היה כבר אחרי זה. אבל מה, שאני פעם ראשון דיברתי עם החבר שלי, שהוא עבד במקומי יומיים, ואני אחר כך הוא הלך קצת. אנחנו יכלנו לה. אני הייתי בבוקר עד ערב שם, ובמקומו, והוא היה במקומי. ככה יכלנו לעשות, חסקים. יומיים, 3 ימים, ואחר כך אני חזרתי, אחר כך הוא הלך קצת לחופש, כמה ימים. זה לא היה שום בעיות. ומתי שהלכתי שם, לשטרון יהודי, והאימא שלה, היא ראה אותי, שאני מאז התפללתי בתפילין. והיא ראה שאני לוקח תפילין בבוקר, היא אמרה, זה משהו אחר. זה כבר לא בנדיט כזה, כמו שהבנים בבודפשט. זה כבר משהו אחר. היא הייתה דתייה מאוד. והייתי פעם, פעמיים, 3 פעמים, קצת להכיר אחד את השני. ופעם שלישי שהייתי, אז אני נתתי בבודפשט, בעירייה, בעירייה. שם היה כל הקריות. כל הקריות היה עירייה וראש העיר. כל הקריות. שם היה 10 קריות. וכל הקריות, עד עכשיו יש. ושזה היה בודפשט, זה היה 2 מיליון. זו עיר גדולה. ואצלנו אני הלכתי בעירייה ונתתי את הבקשה בשביל החתונה, ורשמו הכל וסידרו, ואחר כך נסעתי לאויהי אצלם, ונתנו שם בשם של מומו ביקשנו את התאריך, מתי שיהיה כן, ואצלנו לא היה כמו כאן. כאן יש חתונה, חופה קדושה וגמרנו, אבל שם לא היה ככה. היה לנו חופה קדושה, אבל אם רק חופה קדושה, אז יהודית לא הייתה פריד, ואימא שלך לא הייתה פריד, הייתה רק פרידמן, שם שלה. אבל שם היה צריך 2 חתונות. קודם בעירייה, אחר כך חופה קדושה. חופה קדושה לא היה צריך, היה צריך העירייה. זה היה הכי חשוב. ואחר כך
אנחנו קיבלנו ב-41, 9 פברואר, היא החתונה. אחר כך אני נסעתי, ואבא שלי בא איתי, את לא ראית, את לא הכרת את אבא שלי. לא ראיתי אותו אף פעם. לא הכרת. זה היה סבא גדול שלך. כן. لا ترى انا مش انا مش פיצלה. 41, פברואר 9, היה חתונה שם. אבל זה היה משהו. את הראש העיר שם, באויהי, איפה שהיא, הוא היה אחד נמוך, קצת שמן, היה כבר... לא ראש העיר היה. יש קטן. עד אז ראש העיר, כאילו יש קשן. נמרוש. מה מכאן? וואלה מיני בבון. מה מכאן מדש? איזה, הראש העיר, פולגרמסטר. זה לא חשוב, ראש העיר או סגן, לא יודע, זאת אומרת שהוא היה, והיה באדם באמת מותק. זה היה עם חברים של יהודים, שהוא היה מסתכל עלינו, הוא אמר, בן כמה אתה? לי. אמרתי 21. וכמה את? בת 18. הוא היה מסתכל עלינו, אמר שבזמן כזה רק 2 צוציקים יש לכם מרץ להתחתן. טוב, אבל לא חשוב הכל. תלכו ותהיו בריאים, ושאדוני שיזהר לכם, שייתן לכם מזל טוב בחיים שלכם. וככה זה היה. ומה אני אגיד, אחר כך אנחנו היינו שם, חזרנו, אני עוד עבדתי, מגדה הייתה איתנו תמיד, אני הרווחתי יפה והיה לנו כסף. גרנו אצל מישהו, לא יכלנו לקחת דירה, זה כבר היה קשה בשביל יהודים. אלא מה, שגרנו אצל חדר, אצל מישהו. ומגדה תמיד לא גרה איתה אצלנו, אבל כל יום הייתה איתנו. הם היו ביחד ביום, ומתי שאני באתי הביתה מעבודה, אז היינו ביחד, הלכנו לאכול, פה היה לנו כסף. אבל הגיעה אחר כך הבעיה. מתי שיבוא יום אחד, קראו לי במשרד, בקסינו שם, ואמרו לי, תשמע, אנחנו מוכרחים להגיד לך משהו לא כל כך טוב. מוכרחים לפטר אותך, מפני שעשו תלונה נגדך, שאמרו אתה יהודי, וקיבלנו פקודה מיד 24 שעות עם יהודים, עם יהודי, מוכרחים לפטר. לא יכולים להחזיק יהודי. אז יצאתי ברחוב. לא היה לי עבודה, אחר כך התחילה הבעיה, לא היה עבודה, זה היה כבר 42, לפני שיהודית נולדה. לא, 42. סוף 41. כן. סוף 41. התחלת 41, פברואר 9, היה חתונה שלנו, וסוף פברואר בחורף, דצמבר, פיטרו אותי כבר בעבודה. אחר כך התחילה הצרות, לא היה עבודה. אני הלכתי לעבוד ברחוב, בלילה, לנקות את השרג והכל. היה בעיות, גרנו אצל אמא, לא, גרנו על מיטה אחת. שם היה אצלנו בהונגריה, כמו 3 שקל בשבוע. במטבח היה מיטה, ושם היה עם זוג, הזוג היה יכול עם מישהו לעבד 3 שקל שבוע, ושם יכלתי לעבוד. אחר כך אני עבדתי פה, עבדתי קודם כל אצל מקום איפה איך אומרים את זה בעברית? שעבודה זה עוזר, צריך להוציא את עבדתי במקום איפה שטקסטיל, את יודעת מה זה טקסטיל, דברים, או מכל מיני דברים. כמו שכאן עובד משהו, תרוץ פה, תיקח את זה, תביא להנה, תנקה את החנות, וזה, את יודעת, זה כמו שרת. כן. עבדתי במקום אחד, מקום שני, מקום שלישי, אחר כך בלילה ברחוב. זאת אומרת, תמיד קיבלתי משהו עבודה כזאת. עד שיהודית נולדה, לפני שיהודית נולדה, גרנו במקום אחד,
ישנו רק שם. ביום אנחנו לא יודעים איפה היינו ביום. אני יודעת איפה היינו. אני לא יודע, כבר לא זוכר באמת. היינו אצל לנגקנר. זה לא ידע. לא, אצל אמא שלי, כן. ביום היינו שם, ובלילה הלכנו שם לישון. וגם אצל אמא שלי שהיה ילדים והכל, וסבא שלי לא היה מקום כל כך הרבה מקום. ובלילה אחד היא הייתה בהיריון חודש שביעי. זה היה פברואר, יהודית נולדה באפריל 27. Det är nämligen då kunde vara יאללה, ממשיכים. אפשר? ואז אחר כך התחיל את הצרה שלנו. יהודית נולדה באפריל, אבל זה היה בפברואר. וקודם, קודם כל בפברואר, באותו החודש, קרה משהו. שבלילה, איך שישנו, זה היה מקום לא כל כך נקי, ובלילה אנחנו קמנו ב-12 בלילה, והיה המיטה מלא כמו ג'וקים קטנים, זה לא ג'וקים, כמו ג'וקים, כאלו, אדום כזה. אנחנו קמנו, לקחנו את הבגדים ורצנו ברחוב בלילה פברואר, בחורף, שהיה מאוד קר, רצנו ברחוב, היא הייתה בחודש שביעי, ואנחנו הסתכלנו, היא עליי, אני עליו, ואנחנו הרגשנו שאנחנו ביחד. אי אפשר ששום דבר לא עושה לנו משהו, שאנחנו מוכרחים בכל מיני צרות, בכל מיני צורה, צריכים להישאר ביחד. ועברנו על הבוקר, ואנחנו הלכנו אל אמא, ובבוקר אנחנו חזרנו אל אמא של מומו. שם אנחנו הלכנו, נסענו לשאטור היהודי, והיא הייתה, אמרתי, היא הייתה אישה, זה היא הייתה משהו, זה לא יכול להגיד שהשם שלה זה בשמיים, בספר החיים, מפני שהיא קנתה עם עבודתה את החיים מעולם אל העולמית. והיא אמרה לי, מתי שחזרנו, אין מה להגיד שיהיה בסדר. איפה ששתיים אוכלים, גם שלוש יכול לאכול, אדוני ירחם עלינו, יהיה בסדר הכל, ויהיה בסדר הכל. וטוב, היינו שם כמה ימים, מה שריד, כמה ימים היינו שם. זה היה חלומות בפסח. ולא, det var april. איזה אפריל זה היה משהו אחר. Det var de Unnefors. זול מן נפות, På כן. Ytterland. אני לא יודע. שהיינו שם כמה זמן, לא מכם. בסדר, זה בסדר, סבא, תמשיך. היינו כמה זמן היינו שם. אבל זה היה חלומות בפסח לפני שיהודית נולדה. פסח היה יותר מוקדם. לפני שיהודית נולדה, אולי חודש או משהו, בא אחד בלש, והם תפסו אותי ברחוב, אמרו מי אתה? איפה אתה? אמרתי מי אני? איפה אתה? אני בבודפשט והכל. אמר, תראה, יש לנו מספיק יהודים מסריחים שצריכים להרוג אותם כאן. אתה צריך מיד לחזור, אם אתה לא רוצה כדור בראש. אתה רוצה מיד לחזור. אצלך. אשתך, היא נולדה כאן, היא יכולה להישאר. אז היא לא נשארת, היא אמרה שבערב 9 אני חוזר, אם אתם לא זזים, אז אנחנו רוקים אתכם ביחד. את שומעת? אז זאת אומרת, אחר כך אנחנו בלילה הזאת חזרנו לבודפשט, אודלוש. ואם אתם רוצים לדבר קצת, אז אפשר יכול להפסיק קצת, לא? לא נורא, תמשיך. אודי. מה? אצל האמא שלי, הסבא, היה לו חדר, כמו שחדר שלי, חדר קטן. והסבא שלו היה דתי מאוד, עם זקן פיות, אבל הוא אהב אותנו מאוד מאוד. והוא שם את החדר עם שתי עתיכות עם וילון, וקודם בקדימה היה אחד מיטה, לי ומומו, ויהודית בינתיים נולדה, וגם עם יהודית. אז אנחנו היינו שם,
סבא, ושם עוד חדר אחד היה אמא, אבא הורג, אבא שנייה, וגם את יוני, עליזה ואמא, הם שלושתם. ואנחנו כמה זמן, סוף סוף, אחר כך אני קיבלתי צו קריאה של ללכת למחנה עבודה. אז לקחו אותי ב-43 מאי, לקחו אותי, יהודית הייתה כבר... Nej, mindre väger än Judit. צריך לדעת את זה שיהודית... כן. אז צריך לדעת. יהודית הייתה כבר, לא יודע בת כמה בדיוק, לא יודע כבר. זאת אומרת, יהודית כבר הייתה, ואני הלכתי. הלכתי קודם כל בהונגריה, כמה זמן, אולי במאי, יוני, חודשיים הייתי בבודפשט, לא בבודפשט, אלא במחנה עבודה, בכפרים, או לא יודע מאיפה היינו. ואחר כך לקחו אותנו בבור. יולי, בקיץ, בהתחלת יולי, 1943, קיבלנו פקודה, כולם אנחנו נוסעים לבור, זה סרביה. אז לקחו אותנו על דנובה, איך קוראים לזה? אונייה, כן, איך קוראים איך קוראים את זה של האונייה? את התחנת של האונייה. נמל, כן. נמל, ועל אונייה אנחנו נסענו בערך 10 ימים או 12 יום. נסענו עד רומניה, על הדנובה למטה, דרך הונגריה, דרך בולגריה, רומניה, צד אחד פה, צד אחד שם, עד רומניה. מרומניה אחר כך עם רכבת עלינו לבור. שם התחלנו את הטרגדיות. שם אנחנו עבדנו במכרות נחושת. אני לא עבדתי במכרות נחושת, אני עבדתי, ואנחנו היינו צריכים, את הגדוד שלנו, היינו צריכים לעשות, איך אומרים, טונל של למטה. למטה, תחת האדמה. מחצבות כאלה? לא, מערה, נו. מערה? מערה, כן, אבל לא מערה מה ש-120 או 150 קילומטר. תחת האדמה. כן, יש לזה שם, שכחתי את השם של זה. כן, לא חשוב. עשינו את זה. מכרות? מכרות, כן. מכרות, כן. עשינו למטה, זה בגלל הגרמנים, עבדנו לגרמנים. ועשו לגרמנים בזה שאם קורה משהו, הגרמנים יכולים לברוח. אבל זה לא גמרנו כבר, כי בינתיים הרוסים הגיעו כבר. שנה אחת אני עבדתי שם. אנחנו היינו בערך 100-120 מטר תחת האדמה, למטה. עבדנו כאן חבר'ה משם ומצד. היינו צריכים להתפגש, וזה היה בערך 120 קילומטר אחר כך ביחד. ואחר כך היו צריכים לסדר. היה שם משהו. אנחנו עבדנו עד כאן במים ועם חולדות גדולים כאלו, ושהלך 12 שעות במטר, 12 שעות בלילה. כשחזרנו לא קיבלנו אוכל, הרביצו אותנו והכל, ועבדנו, ומה אני אגיד, זה היה מה שלא נורמלי, מה ששם, איך שאנחנו חיינו שנה אחת. אבל אחרי שנה ידעו שהרוסים כבר מתקרבים ליוגוסלביה, אז לקחו אותנו ללכת צעדה דרך יוגוסלביה, דרך הונגריה, עד גרמניה, במחנה ריכוז. אז זאת אומרת, אנחנו התחלנו, נשארו שם, אבא שלי היה שם גם כן, אני לא ראיתי אותו שם, מפני שהיה מה ששש... איפה היה? במכרות? אותו דבר. איפה שאתה היה? לא היה. זה היה, אנחנו במכרות, והם עבדו על ההרים, לא יודע, זאת אומרת, כל מיני עבודות היו שם. אחד לא ראינו השני. היה מחנות, מה ששש או 7 מחנות היה. אני הייתי במחנה, היה 3,200 אנשים בערך, איפה שהיה המחנה שלנו. ואחר כך
אנחנו התחלנו לזוז, אנחנו היינו הכי קרוב ואנחנו זזנו הראשון. ב-12 ספטמבר 44, בלילה 1:30, התחלנו לזוז. מיוגוסלביה הלכנו דרך יוגוסלביה, ומתי זאת אומרת, אוכל לא קיבלנו, מישהו לקחו אותנו קודם גרמנים, אחר כך ההונגרים, הרוב ההונגרים לקחו אותנו ביוגוסלביה וגם גם בהונגריה. כן. הונגרים לקחו אותנו עם נשק והכל, מפני שהיו בכל מקום צדדים ביוגוסלביה עם פרטיזנים, והם לקחו הרבה יהודים. יצאו, פרטיזן לקחו, דבר ש 200-300 אנשים ברחו. היה אפשרות, אז ברחו. אבל אם ראו שרוצים לברוח, אז מיד קיבלו כאן כדור אחד וגמרנו. ולקחו אותנו אוכל, לא קיבלנו, אז כמה פעמים מישהו היה יכול לקחת תפוחי אדמה בדרך, דרך השדות עברנו. ופעם אחת אני גנבתי אחד תירס מעגלה אחד, ומתי שראה הסגן, אחד הונגרי, הוא לקח אותי שם, קיבלתי מכות עם הקדש של הרובה, מכות, הוא רצה להרוג אותי, אבל טוב, לי היה כתוב החיים, הוא לא הרג אותי, מכות קיבלתי. ואיפה מאמה הייתה? בבית? לא, מה... גם לקחו? היא הייתה עם אחר כך לקחו אותה גם כן, תכף אני אגיד. אני עברתי ככה, בינתיים גם הגרמנים תפסו את הונגריה, גם כן בבודפשט הכניסו, ואת מאמה לקחו גם כן במחנה ריכוז, ויהודית נשארה, מה אני יכול להגיד? נשארה בחוץ. לקחו אותה ויהודית נשארה בחוץ. והיה בעיות שם אצלנו, שיהיה מנוחה לאמא שלי, היא לא הייתה כמו שהייתה צריכה להיות, סבתא לא רצתה עם הילדה וזרקו אותה, וזאת אומרת, היא נשארה בחוץ, ומאמה גם הלכה עם המרש אייכמן. אייכמן זה שתלו אותו כאן בארץ. אייכמן. אייכמן, כן. אז היה אחד צעדת אייכמן, ולקחו אותה, והיא הייתה בליכטנוורט, גם כן במחנה ריכוז, ואנחנו הגענו לסוף סוף אוסטריה, בצורנדורף. צורנדורף זה אוסטריה במקום אחד. אחרי 3.5 חודשים, מ-12 ספטמבר עד כמעט המולד. עד המולד, הלכנו ברגל, בלי נעליים, בלי שום דבר, עם מססים, הרגו אותנו. הגענו לצ'רבנקה, זה אחד מקום בבצ'קה. בצ'קה זה היה חלק, היה פעם אחת הונגרית, אבל לקחו היוגוסלבים, לקחו את זה. כשהגענו שם, ההונגרים לא רצו לקחת אותנו, אז הם בחרו אותנו לאססים. הם אמרו, תיקחו אותם ותגמרו אותם, וגם אנחנו לא צריכים יהודים. אנחנו רוצים להיות חופשי מהיהודים. והם לקחו אותנו, ומה אני אגיד, שם לילה אחד הרגו 1,750 בינינו, הרגו אותם. זה היה משהו. נתנו אותנו ביד של האססים. קודם באו ההונגרים, החיילים, ואמרו, אם יש לכם זהב או משהו, תיתנו לנו, מפני שעוד מעט אתם הולכים בעזאזל. עוד מעט הגרמנים הורגים אתכם. אז שלא יקחו הגרמנים, אז תיתנו לנו הכל. ואז לי היה עוד דבר אחד, את הטבת החתונה. אז כל אחד מה שהיה נתנו להם. ואחר כך הגרמנים עשו אותנו 5, 3,700 אנשים בחמישה, איזה תור היה זה. ולקחו אותם 20 לצאת, גמרו אותם, 1,700 אנשים היו כבר בחוץ. ואני הייתי צריך להתקרב אל התור,
ואני הייתי בדיוק על יד התור. כאן היה, אני עמדתי, ושם היו בחוץ אססים. עמדו באססים, ואסס אחד, הוא אמר 20 לצאת, ואם יצאו, אז היינו צריכים לרוץ קצת קדימה, איפה שהיה בורות גדולות מאוד, ושם צריכים לעמוד, ונתנו צרורות וגמרו אותם. והוא בא, הוא אמר 20 לצאת. ואני הרמתי את הרגל ימין, זה לא ישכח מעולם. כן, אני הייתי שם הראשון, הייתי הראשון, בין 5 הראשון הייתי. ואני הרמתי את הרגל, למישהו כתוב החיים. כן, בא אחד, איך היה קודם? לא, קודם הוא לא בא, קודם לא ראינו שום דבר, אף אחד לא ראינו. רציתי לצאת, הרמתי את הרגל, אם אני שם את הרגל אחד החוצה, גמרנו. כבר צריך לרוץ, ואחריי את כולם. ואוטו השנייה באחד קצין גדול, אס, על סוס. אני לא יודע איזה דרגה היה לו כאן משהו, זה משהו קצין גדול, והוא לקח את החרב ונתן פקודה להפסיק את האש. הם ידעו את זה כבר, מה צריך לעשות, והוא ירד מהסוס, ומישהו עמד על יד השער, הוא אמר, zurücktreten, לחזור. zurücktreten, לחזור, זו מילה גרמנית, לחזור. חזרנו, לא ידענו מה קרה, מי זה, מה זה, איך. וראיתם את האם לפני שהרגו את כולם? מה? הרגו את כל אלה שנכנסו לפני? אנחנו לא ראינו את זה, לא מפני שהם היו צריכים לרוץ, זה היה בית חרושת, היה סגור, הם היו צריכים לרוץ בצד. רק שמענו את היריות, זה אנחנו שמענו, אותם לא ראינו. אותם ראינו. אבל ידעתם שהורגים אותם. אנחנו ראינו אותם אחר כך שהתחלנו לזוז. אז אחר כך יצאנו, ראינו אותם. יאללה, בטח ידענו בטח ידעו, דיבר 20 דקות, ואחר כך הקצין הזה הוא אמר להפסיק. ובאו אססים, הם אמרו להמשיך צעדה. אחר כך באו ואססים לקחו אותנו להמשיך ללכת. כן. אחר כך באו אסס אחד, הוא אמר שמוכנים לצאת ולהמשיך ללכת. שלושה ימים, יום ולילה, הקצין הזה יהיה איתנו. ולא יכלו לעשות שום דבר. ואנחנו הלכנו, ופתאום לא ידענו איפה הוא בא, וידענו לאן הלך. זה היה מלאך מהשמיים. זה היה משהו. נעלם? נעלם. אנחנו לא ראינו לאן בא, לא ראינו בכלל מאין בא בכלל. לא ראינו שום דבר. פתאום ראינו שיש אחד כזה שם עם סוס לבן. ויורד, והוא נותן פקודה, והוא עומד, ומתי שהלכנו פתאום. אז לא ראינו שלאן, אנחנו לא יכולנו להסתכל. הלכנו, אנחנו לא קיבלנו שהאוכל, לא היה לנו בגדים. היינו כבר הרוג לגמרי. זה היה כבר בחורף. אנחנו לא ידענו כבר באיזה עולם אנחנו. אנחנו לא ראינו, פתאום לא ראו אותו. אז היה, אני אגיד שהיה מלאך מהשמיים. 3 ימים היו איתנו. וממשיך ללכת, והגענו במקום אחר. ככה אם למישהו כתוב את החיים. זומבור, זה היה מקום זומבור. זה היה השם, המקום גם כן שם ביוגוסלביה. ושם בא אחד אסס, אחד אלוף משנה, והוא אמר שאתם גנבתם משהו, לא יודע מה שמקוש או משהו מקוש, אנחנו גם לא יכולנו ללכת. היה לנו מקום, מה היה לנו? לא יכולנו ללכת, כבר היינו כבר, לא יודע הייתי 30 קילו, 35 קילו, ולא יכולנו כבר ללכת. איזה מקוש? הם רצו להרוג. הוא אמר שאם המקוש זה לא יהיה בעוד 10 דקות, אז לא מחזירים, אז יהיה, את יודעת, אתם יודעים, כל עשירית הורגים. כן. יש כזה. ובטח שלא היה, מה היה, מאיפה היה זה? אז סוף סוף ציון צריכים לעמוד, ולא,
לשכב על הגף. והוא בא אחד, את הקצין הזה, היה מסתכל בעיניים ככה לכל אחד. ואם הוא אמר ככה, אז צריך לקום. הוא הלך שם, היה תירס גדול, ושם היה 10 שחקנים, ושמענו את זה. היה בערך 30 אנשים כבר הרגו. עליי בא, אני לא אומר, אני לא רוצה לשקר, אם לא 20 פעמים היה מסתכל בעיניים שלי. אני רציתי כבר לקום, כבר היה עצבים שלי, אמרתי, רוצה לגמור כבר, שתגיד, תקום, לגמור ולעבור על הכל, לא לחשוב שום דבר, לא לחשוב על אשתי, לילדה שלי, לא לחשוב שום דבר, לגמור, גמרנו. ופתאום היה ותמיד עובר. תמיד עובר, וזה, ופה חורגים, היה בערך 30-40 אנשים כבר הרגו, ואחר כך הוא מפסיק, הוא אמר לקום, המשיך ללכת. מתחילים ללכת, ועכשיו בדרך היו הרבה אנשים שהיו, צמאים. צמאים, כן, צמאים היו, ותמיד לקחו אותנו מקום איפה שהיה קצת נהר או משהו. למה? שאנחנו יראו המים והיה אסור לרדת. אבל היו הרבה אנשים שלא יכלו כבר. ירדו, וכשהוא רצה, נתנו לו לשתות. אבל מתי שהוא רצה לקום, קיבל צרורות כאן, וגמרנו גם גמר, ראו את זה. 10-15 אנשים, ויתר אחר כך לא עשו את זה. אני אמרתי, אני הייתי רעב, אני הייתי צמא, אני אמרתי, למות יש לי זמן, אני לא יורד. אם אני כבר לא יכול, אני נופל, אני אמות, אז גמרנו. אם אני נופל, מפסיד את ההכרה שלי בשביל האוכל. כמה זמן לא שתיתם? מה? כמה? כבר חודשיים בערך. לא אוכל ולא שום דבר. לפעמים נתנו לנו מקום אחד, אולי פעם בשבועיים, אחד מרק, מרק זה לא היה מרק, זה היה משהו זבל, קצת, בזמן שאנחנו לא ימותו, שיכולים ללכת. לשתות בכלל לא נתנו לנו. ואת רואה שאם אין ברירה, אז אדם יותר חזק לא יודע מה. לא כולם, הרבה אנשים נפלו, הרבה אנשים ישבו ואמרו לא יכול, וקיבלו כדור והרגו אותם. אז זאת אומרת, בצורנדורף סוף סוף אנחנו הגענו בין 3,500 אולי 400-500 אנשים. היתר נשאר בדרך. היה בחורף, זה היה בצורנדורף שהגענו, היה בסוף יום הכמולד, ושם אחר כך שמו אותנו ברכבת, רכבת לא של מסע, רכבת, נכון, אבל זה לא היה כבר גג, לא היה צדדים, זה היה, קיבלו פצצות. שמו עלינו על זה ושלושה יום בלילה, על זה לעלות לפלוסנבורג. פלוסנבורג זה למעלה, זה היה למעלה בין הערים, זה היה אחד מחנה גדול. זה היה עיר גם כן, אבל היה שם מחנה גדול. הגענו לשם, ובדרך גם כן נשארו כמה אנשים בשביל לא יכלו להחזיק את הקור וזה. מתי שהכנסנו, הגרמנים, זה עוד לא ראיתי איך עשו איזה תוכנית עשו להשמיד את היהודים. מה שהגענו שם, אחר כך כבר לא היינו רק אנחנו, היו כבר כמה אלפי אנשים, באו מצד אחד, מצד שני, והרבה אנשים באו ביחד. והיה תור גדול, אולי 2,000 אנשים כבר. ונפתח את השער גדול, אני זוכר, על השער היה שעון אולי כזה גדול, עגול. והיה 12 בלילה. ופתחו את השער ואמרו, הריין, להיכנס. הכנסנו, היה שם, עשו עם, יש חמורים כאלו, ששמים על זה
כן, דברים. אתם יודעים מה זה, כן, בצבא יש, אומרים את זה, לחמוד. קוראים לזה חמור, כן. כן, כן. וזה, על סטנדים זה כאלה. עשו, כן, כן. על זה היו הרבה עם קרשים, ארוך מאוד. היה מלא עם לחם, עם ריבה, היה ריבה שהיה יכול לחתוך, וגם מרגרינה, והיה כזה, מה ש200 או 500 ליטר, לא יודע, קפה שחור חם. וכל אחד קיבל, תסתכלו על זה, כל אחד קיבל לחם וחצי קילו לחם אחד, חתיכת כזה ריבה, חתיכת מרגרינה, ואולי 2 ליטר אחד קופסה כזאת, קופסה כמו קונזרב, קופסת קונזרב כזה, והיה מה שיכול להשיג, קפה שחור חם. והכנסנו, עברו בצד, תאכלו ותשתו. מאיפה זה היה? זה היה ב-44, סוף דצמבר. זה היה בפלוסנבורג, המחנה ריכוז הראשון. אנחנו חשבנו שאולי כבר באים הרוסים, או באים האמריקאים, הם רוצים להראות שזה לא נכון. זה לקראת הסוף. חשבנו שהם בסדר. ואחר כך קיבלנו אחד מגבת וסבון. הם אומרים, אתם הולכים להתרחץ, מים חמים. זה לא היה גז, זה באמת היה טוש מים חמים, והיה סבון, וכל אחד היה צריך לעשות. הורידו לנו את השערות והכל, ואת הגלוח, ועשינו טוש חם עם סבון והכל. אבל מה היה כאן? כאן היה התוכנית, הסוף של התוכנית. מתי שאנחנו יצאנו מהמים חמים, לא נתנו לנו לנגב עצמנו, אלא אומרים, alles austreten אפל. זה אומר ככה, כולם יצאו לעמוד אפל. אפל זה לספור את כל. ובחוץ היה שלג, אולי 70-80 סנטימטר, מהחם, מהמקלחת חמה, ערום לגמרי, לצאת בשלג. אז היה אולי 3,000 אנשים שם. אם אנחנו נשארנו עד הבוקר 80 או 100, אני אומר הרבה. כולם גמרו שם. למישהו כתב החיים. למישהו כתב החיים. את רואה? הייתי צריך לחזור, וגם היא הייתה עם הצעדת אייכמן, איפה שלא חזרו הרבה. אחדים. לא אותך. תראה, מי שצריך ברגע אחד, ונשארו. זה היה הראשון שהם רצו להשמיד. רגע, רק רצו להשמיד אותנו. היינו שאחר כך בבלוקים, כמה שנשארו בחיים, היתר נשאר בחוץ, לקחו אותם, יש קומנדו שלקח אותם. אחר כך אנחנו, אחרי כמה ימים, לקחו אותנו אורדרוף. היה 2 מחנות, על ההר אורדרוף נורדלאגר למעלה, ולמטה היה אורדרוף זודלאגר. 2 מחנות היה. קודם למעלה, כמה ימים אחר כך למטה, אנחנו ישבנו, שכבנו על הבטון בלי שום דבר, קיבלנו משהו, סמרטוט, שרואים את זה משהו, אוכל לא קיבלנו. אחרי כמה ימים הביאו קרונות ולקחו אותנו בוכנוולד. זה היה בוכנוולד בינואר, 45 ינואר. אנחנו הבינו, בוכנוולד זה עליית זה בטורינגיה. בוכנוולד זה תוך בגרמניה. ושם אנחנו לקחו אותנו במחנה, איך אומרים את זה? בגרמנית אומרים זה פרניכטונגסלאגר, פרניכטונגס, זה מחנה השמדה. שם היה כל יום וכל לילה, באו הססים, שם היה, אני חושב, 150-200 אלף אנשים. זה היה המון, משהו גדול. 150-200 אלף אנשים. כל לילה באו, לקחו 1,000, 2,000 בגז. אחר כך לקחו אותם, שמו על אוטו, ויאללה, לא איפה היה. ואחר כך, שם הייתי עד אפריל 17.
אפריל 17. טוב, אני עברתי הרבה דברים שם, אוכל, מה שקיבלנו, זה היה משהו, סוף מתי שזה משהו חשוב מאוד לדעת. קיבלנו משהו, מרק, היה קצת בשר בזה, וכל יום קיבלנו 100 גרם לחם, 100 גרם כל אחד. מה זה 100 גרם לחם? כל יום ובצהריים, בבת פעם אחת, מה שמרק עם טיפת בשר או משהו, זה היה אוכל. וסוף סוף אנחנו עברנו, לקחו אותנו פה ושם, ואני יודע, היה לנו הרבה צרות שם, גם כן היה צריך לפחד, באיזה שנייה בא את ה-SS ולקח אותי גם כן, את הזה וזה, וסוף סוף עבר את הזמן, ובאו 17 אפריל. 17 אפריל מוקדם בבוקר 3 או 4, שמענו הרבה יריות בחוץ, משהו היה. היה קודם כל ה-SSים לקחו עוד 30,000 גרמנים נוצרים. זה היה אחים שלכם, אבל הם היו נגד היטלר, היו קומוניסטים וזה. 30,000 גרמנים לקחו אותם לאפלפלץ. אפלפלץ זה מקום איפה שספרו אנשים. 30,000, וכמו אחד בכל הצדדים גמרו אותם עם צרורות. גמרו אותם עם בזות. גמרו אותם, וגם ב-30,000 גרמנים נוצרים. גמרו אותם. אחר כך שמענו את המלחמה הגדולה בחוץ, והאמריקאים סוף סוף תפסו את רק כושים. רק כושים, אולי 2 או 3 חטיבות יכנסו כושים. והיה 300 או 350 SSים בפנים, הם תפסו אותם. האמריקאים, קודם כל תפסו אותנו, האמריקאים, והראשון נתנו את ה-300 או 350 SSים, נתנו ביד של הרוסים, הצרפתים, הסרבים, הם היו הכי פראים. הם אמרו ש3 ימים תעשו איתם מה שאתם רוצים. אני לא יודע מה עשו איתם, ראינו את זה. מה שהחתכו מהבשר שלכם, נתנו בזה מלח, ועם מכות, לא יודע, הם ביקשו את המוות, הם נתנו לכם. זה כל אחד, אף אחד, הם לא הרגו אותם, הם ימותו מהכאבים, מהצרות, את ה-350, היה צריכים, הם אמרו, ל3 ימים צריכים לגמור אותם. אבל איך שאתם רוצים, באיזה צורה, לא חשוב. אז גמרו אותם. ואחר כך האמריקאים לקחו אותנו, קודם כל הדזינפקציה, אתם יודעים מה זה דזינפקציה, של לנקות אותנו, להוריד את הריקול, שלא יהיה קינים ולא יהיה שום דבר, אחר כך עם מקלחת חמה והכל, ולקחו אותנו מהמחנה הזאת, היה 4-5 קילומטר מחנה של SSים. זה היה אלגנט, יפה והכל. שם כבר SSים כבר מהסיועים לקחו את זה בשבוי, לקחו אותם. הרבה SSים היה במלחמה, נפלו כבר בין הקרבות. אז זאת אומרת, לקחו אותנו שם, זה היה מקום אלגנטי, יפה. קיבלנו פיג'מה אלגנטי, נעליים יפה, היינו כבר נקים והתחילו לתת לנו אוכל. לאט לאט, שאני באתי הביתה הייתי 65 קילו. לא הכירו את זה, לא הייתי אף פעם כל כך יפה. והיינו שם, ואת המחנה, איפה שהיה בוכנוולד, המחנה ריכוז, הם התפוצצו את זה, ואחר כך שרפו את זה הכל. נשרפו את הכל, כל המחנה, איך שהיה. אבל קודם, מה עשו האמריקאים? אותנו לקחו משם, והם היה מלא מתים. הם הביאו את הגרמנים. הגרמנים היו צריכים להתלבש כמו ביום ראשון, אלגנטי, להתלבש ולבוא עם לא מקוש,
אלא טוריה? לא טוריה. מעדר. מגרפה. וכל מיני דברים, כן. כן, כן, ולעשות בורות ואת המתים לחפור. הם ידעו על זה שבכל זאת שורפים הכל, אבל זה הם רצו שהם יעבדו על זה, הם אלגנטים והכל. עבדו, לא יודע, אולי שבוע ימים, יום ולילה. הגרמנים, הם עשו את זה, האמריקאים עשו את זה. וסוף סוף, אחר כך אנחנו היינו כבר שם, עבר הכל. הם אמרו שצריך להכות עד שיהיה אפשרות לוקחים אותנו הביתה. בטרנספורטים לוקחים אותנו הביתה, אבל אני לא רציתי להישאר. אמרו מי שרוצה ללכת לעבוד, בבקשה. אני ועוד אחד הלכנו, התחלנו לזוז מטורינגיה דרך ינה עד פעם אחת עם עגלה, פעם אחת עם אוטו, פעם אחת עם זה, פעם ברגליים, אבל תמיד לקחו אותנו אם יש מישהו, אפילו הגרמנים לקחו אותנו, לא יכול להגיד עם האיכרים משהו. לקחו אותנו, סוף סוף אנחנו הגענו עד הגבול ינה, ינה זה מאיפה שיש הזכוכית שאפשר יכול בזה לבשל, עשו את כזה וינה, הגענו לשם, שם היה גבול, צד הזה היה האמריקאים והצד שני הרוסים, ויחד רב סרן רוסי שם. הוא לא רוצה לעזוב אותם לעבור. לא, אני מאז, מה מכאן? רגע אחד. מאז אני דיברתי עוד טוב יוגוסלב סרבי. אני יכלתי לדבר טוב מאוד. דיברתי ברוסית וסרבי זה מאוד מאוד דומה. מבין אחד את השני. ואני אמרתי, אני יודע סרבית לדבר. הוא אמר שבסדר, טוב מאוד, אז תגיד מי אתם והכל, ואני אמרתי. הוא אומר, אתם יהודים? אמרתי, זה היה יהודי. הרב סרן, אז בגלל זה לא רוצה לעזור אותנו, ללכת. הוא אמר, אתם יהודים? אמרתי, כן. אז הוא אמר לי, אם אתה יהודי, אז תגיד לי, אבל זה היה, גם ככה, תגיד לי, איזה ליל סדר אומרים הכל נדרי? איזה ליל סדר אומרים הכל נדרי? אז אמרתי, תסלח לי אדוני, ליל סדר אומרים המנשתנה, גם הראשון וגם השני, כל נדרי זה אומרים ליל יום כיפור. אתה יהודי, הוא מתחיל לדבר איתי יידיש, הוא אמר, כנסו יידיש? אמרתי, יו. גרמנית אני יכלתי קצת כאן. אמרתי, du kannst übergehen, אתה יכול לעבור. והשני הוא נתן בידו ספר, זאת אומרת, ספר, תפילה. סידור. כן, והוא אמר, אז תראה לי איפה כתוב את הקריאת שמע. זה היה יהודי, אבל היה כל אסימילת, היה כל משפחה, הוא לא ידע מה זה להיות. הוא לא יכול את זה. הוא לקח להפך, הוא אמר שלא, אתה תחזור. לא, הוא היה צריך לחזור, אולי הוא עבר אחר כך, או לא. אחר כך לקחו את כולם הביתה, אבל אני יכלתי להמשיך. אני הלכתי אחר כך, גם כן יש, היה רוסים לקחו אותי קצת הלאה, הלכתי בצ'כיה, אחר כך סלובקיה, וסוף סוף הגעתי מקום איפה שרוסים לקחו אותי בקומנדנטורה. והם אמרו, היה אחד, גם כי היה לי מזל, אחד סגן, יהודי, רוסי. וגם דיברתי איתו רוסית, קודם כל עם סרבי דיברתי איתו, אחר כך עם יידיש, גם הוא היה כל יידיש. והוא אמר לי, תשמע, אתה לא יכול להישאר כאן, מפני שזה קומנדנטור כאן לא יכול להישאר. אני אתן לך שתי חיילים עם עגלה, הם נוסעים עד הרכבת, תחנת רכבת. הם לוקחים אותה תחת רכבת, ושם אתה יכול בעוד שעתיים יהיה רכבת לבודפשט. עם זה אתה יכול לנסוע לבודפשט. אז הוא נתן לי עד אחד לחם, עד אחד, לא יודע, משהו, לא יודע, איך אומרים את זה, קולבס, נו. אז נו, נחניק או משהו, ואחד כזה עם ביבייה. עם מים שיהיה לי מה לאכול, זה היה מאוד מאוד נחמד, והשתי רוסים אמרו שתשב על זה ולקחו אותי לשם, ושם בערך באה רכבת.
והרכבת לא יכלה לעלות, היה מלא רוסים, כולם עמדו, וכולם זרקו את כל אחד האזרחים, כולם זרקו אותם. וגם היה איתי שם. בא אחד אלוף משנה רוסי, זה היה כאן 3 זהב ו3 כוכבים, יהלום כזה. זה היה אלוף משנה, אחד נמוך שמן. ואני אמרתי לו, אני לא יודע שאיך יצא מהפה שלי ברוסית, ביוגוסלביה. אולי אתה יכול לעזור לי, שאני רוצה ללכת הביתה. והוא שאל, הוא ראה שאני יכול לדבר איתה, אפילו לא רוסית, אלא עם סרבית, אז הוא אמר, מאיפה אתה? אז אמרתי, אני יהודי, אני בא מהקונצרטטוס, לגר סבתי, יש לי אישה צעירה וילדה קטנה, אולי אתה יכול לעזור לי לעלות על הרכבת. הוא לקח אותי, והרוסים לא יכלו להגיד שום דבר, אלוף משנה, הם היו צריכים לעזוב, לתת לו מקום. והוא אמר, תעלי אתה, לי, הוא בא איתי ביחד. היה מקום אחד, 2 מקומות, הוא אמר, תיכנס על יד החלון, שב, והוא ישב על ידי. עד בודפשט הוא ישב על ידי. עד שהגענו בחוץ בבודפשט, כי היה הכל מפוצץ. לא היה כבר אפשרות להיכנס. מונקל צ'ובר להביא להם. לא יכלנו, שם היה רכבת חשמלי, שזה כל חצי שעה היה רכבת חשמלי, היה לו עוד הפסים שלו, זה היה עוד בסדר, הלך משם עד בודפשט, באמצע, בתחנה הסופית, כי הרכבת לא יכלה להיכנס, לא היה אפשרות להיכנס. מתי שהגעתי שם, ירדתי, אז אני התחלתי לרוץ כמו אדם שהפסיד את הראש, לרוץ עד הבית איפה שגרנו. מתי שהגעתי שם, אני אמרתי בחוץ. עכשיו כדאי להיכנס או לא כדאי. ואחר כך בא, מתשיש. איפה שאני מצאתי אותה, זה... találkoztál szomszédasszonyon. először a szomszéd, הכנסתי, ובאה אישה אחת השכנה, והיא אמרה לי, היא לקחה אותי, ואתה בא הביתה, אחד נוצריה. הבעלה היה יהודי. והוא נתן, היא נתנה לו לאכול בגטו. egy darabig. אחר לא היה יכול. וסוף סוף היא אמרה, סרנקה כבר בבית. ורצה בחוץ היה אחת חנות, ושם יום הראשון בבוקר יצא לעשו שם לקלף תפוח אדמה, שם עשו משהו, בישלו משהו, אוכל, לא יודע מה. ובא, איך אנחנו נפגשנו, ויהודית, איפה יהודית? יהודית לא היה בבית. היא אמרה, אז אל תפחד, יהודית חיה, יהודית במוגדו לקחה אותה, ברומניה היה מקום איפה שם. לא מולדוביתה, אבל... כן, זאת אומרת, לקחו הג'וינט, לקחו אותה שם, ושם לא היו הגרמנים, שם היה מה לאכול, וזה רומניה היה לאכול, רומניה זה לא היה כל מקום הגרמנים, והיה מקום איפה שהיה בסדר גם כן, ומה אני אגיד? אחר כך נפגשנו ונשארנו ביחד אצל אמא, ו7 חודשים היינו שם. אני התחלתי לעבוד, הייתי שוטר בבית סוהר, 7 חודשים, שם נתנו לחם כל יום, כשהלכתי הביתה, לחם למשפחה, ואוכל נתנו או משהו, הכסף כבר לא היה שווה שום דבר. אבל אני אגיד, איך שנפגשנו, איפה היא הייתה, איפה אני הייתי, ואיפה הייתה יהודית, זה אולי יכול לספור על יד אחד. בכל העולם, כמה ייסרנו, כמה... יהודית היה אחד. יהודית היה... עגלה,
מתים ועוד חיים, אבל... זה רגע אחד, איפה היה זה? בצלב אדום. צלב אדום. צלב אדום. היו שהאחיות היו כמו... מה אני אגיד? חזקים ובריאים, גם הוא הכל מהילדים. הילדים... טוב. או, מה עכשיו אני רואה אותה. אודי, נו, תדליק את ה... אתה יכול להדליק את המזוג אוויר. מזגן? מזגן, כן. שמה היה לך, כן. היית בדואר פריד או חיה הייתה? רגע. היום לא היה שום. היום לא היה, אתמול היה. אתה עוד הולך לא, לדואר? אתמול, היה שום. מחר אני הולך בעזרת השם. מחר אני הולך. איציק לקח את זה מה שהיה. כן. ומה אני אגיד? אחר כך יהודית הייתה, זרקו אותה. מה אני אגיד? האמת זה אמת. אני לא רוצה לדבר על זה, כי אמא שלי נפטרה ואף אחד לא חי. לא נורא, שיהיה מה לכם- שהיה אני- עבר. רחל, אני אגיד שאדוני יסלח להם, שיהיה לכם מנוחה ולא יזכור על מה שהם עשו איתה, אבל היא הייתה בחוץ. היא הייתה בחוץ ברחוב, ואחר כך מוקדו מצא אותה. וסוף סוף היא חזרה ואני חזרתי. איך שנפגשנו, זה יכול להגיד, זה היה כבר לפני שהתחיל הכל כתוב בשמיים, איך שאנחנו צריכים לחזור. ועל זה רוסי אחר כך, היינו כמה חודשים והתחלנו לזוז, היינו בגרמניה 2.5 במחנה של ג'וינט, מחנה של אונר"א, קיבלנו שם אוכל, אני הייתי ראש המשטרה, שם התמונה שלי וראש המשטרה אני הייתי, זה בגרמניה. זאת היה יהודית והיא, זה ששומרת על הילדים של אחותה, ואני בגדי של ראש המשטרה, וזה בגרמניה. אחר כך היינו שם 2.5, ובסדר, עלינו ארצה. זה היה הסוף של הטרגדיה שלנו. אבל מה אני אגיד? איך שאנחנו הגזמנו, שאני דיברתי, שמאמה אמרה את זה, כן, היא אמרה דבר כזה, איך התחתנו, כן? שאני אמרתי, שאני ראיתי אותה, קודם כל אהבתי את זה. המשפחה, שמוקדו הייתה, הייתה בת 15, הייתה יפה מאוד, מאוד, ממש יפה מאוד, בלונדינית. הלכתי בגלל, עלו 4 בנות אחרות, כי לא היו יפות. והיה לי כל מה שמיוחד יפה. ואני ידעתי אופרה ואופרה, נשארתי הרבה, ומוקדה אמרה לי יום אחד, הם לא שמעו את זה, שמוקדה אמרה יום אחד, את רואה שאיזה אחות יש לי, בת 18, איזה יפה מאוד. אמרתי, יפה מאוד, אני מתחתן איתה. היא אמרה, אתה לא נורמלי, מה אתה רוצה לחיות עם אחותי? אתה רוצה לחיות, על מה אתה רוצה להתחתן? ב-18 היא לא רוצה להתחתן. וככה היה, ומה שעבר בינתיים זה אני לא אומר, וכאילו זה כתוב כבר שם, אלא מה, שזה היה באוגוסט, סוף אוגוסט, 40, אוגוסט, ספטמבר, ו-41, 9 פברואר, היה לנו החתונה. האמא שלה הייתה קודם כל, היא הייתה פחד הייתה לה. למה? מפני שבבודפשט לא היה שמות יפות טובות של הבנים בבודפשט. זה גם היה לא כל כך, אבל בגלל שהלכתי פעם ראשון אצלם לבקר אותם, אז אני עוד התפללתי בתפילין, והיא הייתה דתייה מאוד, כמו אמא שלה, דתייה מאוד. מתי שהיא ראה בבוקר לתפילין, היה מול משפחה. אז זאת זה בעל ואישה דתיים מבוגרים, אני ישנתי שם. ומתי בבוקר היא ראה שהיא אמרה, זה משהו אחר, זה לא אותו דבר. אבל מה אני אומר את זה? שהיא אמרה, לא היה, למה התחתנה כל כך מוקדם? לא היה כבר יהודים, ילדים יהודים, כי באורי לקחו את הכל, התחילו בשנת 40 לקחת את הצעירים יהודים.
כבר על מחנה עבודה ברוסיה, על יד אדון והכל, ואף אחד לא חזר. לא היה אף יהודי. ומה שהיא רצתה, היא ראה שאפשר יכול להתחתן. לא רצה להישארת ככה, אז היא התחתנה. אז אני אמרתי בצחוק, אולי את לא אהבת אותי, רק רצית להתחתן. אבל זה לא נכון, זה לא נכון. אני אגיד דבר אחד, כתוב הכל בשמיים, מפני שאנחנו לא יודעים מה יהיה בעוד שנייה, אבל הוא יודע מאלף עד תף הכל, הוא ידע את הכל מה שיהיה איתה. אתה רוצה לשתות משהו? מה מכאן? והיא הייתה צריכה, את שומעת רחל? והיא הייתה צריכה לקבל את בעל שעל ידה עד הסוף. לא בעל שאם חס וחלילה קורה משהו, שתלכי בעזאזל עכשיו, תראה בבית חולים, או תשכב, לא יודע שם וגמרנו. בעל שאיתה ביחד, ככה, בכל מיני צורות, בטוב ורע, בבריאות ובמחלה, באושר, בעוני, במלחמה ובשלום, איך שכתוב, עד הסוף. והאימא שלה, אני אומר, את זה קנתה לה לאימא שלה. הייתה אישה הזאת, שמה אני אגיד שאי אפשר להגיד זה. אישה הייתה צדיקה, אמיתי, ואולי בזכויות של אימא שלה הייתה צריכה לקבל את ככה, ואנחנו עברנו כמה צרות עברנו אחר כך עם איציק. אני על הברכיים. מה מקמדש? מה? לא, זה לא חשוב. מה לא חשוב את זה? צריך להגיד. מה, רחל לא יודעת? עכשיו הוא ילד טוב. זה לא את זה, שאני על הברכיים ביקשתי, או תשלח אישה או מישהו שיכול להחליף את ההורים. לא, איך אומרים? תגיד מונגרית. לא, להחליף את הכל, אותו לגמרי. לשנות אותו. לשנות אותו, או תיקח אותנו. ואחר כך בא רחל, ובאמת רחל הייתה הראשונה שהיא אמרה, אין יותר חברים. חברים, אני, משפחה, אחר כך באודי והכל, ויצחק כמו שמיים וארץ, הבדל כמו שמעו דתי. לא היינו בבית, הוא הביא אחד בחור, הוא הביא בחורה בפנים. זה כל מיני דברים, והוא היום בן אדם, יש לו כבוד בבית כנסת, יש לו כבוד בעבודה. מכבד אתכם. מכבד אותנו. זה שווה. והוא בן אדם כמו שמיים וארץ. הבדל כמו שמיים. אני אומרת לך, הטלפון שצלצל ביום שבת, ממוקד. אתה יודע איך הוא רץ? כן, אני יודע. לא רק את זה, אתם יודעים, יש עוד משהו חשוב לדעת. הוא לא קיבל בן כמו שהוא היה. הוא קיבל בן כמו אודי. את יודעת איך הוא רץ שהטלפון צלצל אצלנו ממוקד? שם סנדלים מהר, בדיוק אמרנו לאכול. הוא לומד לא טוב. משוגע רץ. בטח. הוא לומד טוב, הוא ילד טוב, הוא לא בזבזן, הוא לא עושה ככה, הוא באמת בדיוק לצד השני, כמו שהוא היה. תראי, בטלפון אנחנו לא עונים בשבת, אנחנו יודעים, כאילו, זה רק אתם יכולים להיות. אתם יודעים אם יש צלצול, זה רק הדרה שלכם. כן, אף אחד לא מצלצל, אמר בדיוק אמרנו לאכול, לא יברך, היה בדיוק טלפון. אני מרימה, הוא אומר, גמר לברך, מה זה רץ לפה, וטוב שיש לנו מפתח לכל אחד. זה בגלל זה, אני אמרתי, אם אני הולך, אני סוגר בחוץ, למעלה פתוח, ויש אצלכם, יש יהודית, יש חיה, יש כל אחד מפתח, הכל, בגלל זה. אני אחר כך צלצלתי ליהודית שתבוא. אז זהו זה. זאת אומרת, כן, אתה צלצלת גם כן, לי. עכשיו יכול להגיד, ואני לא יודעת לקחת את הטלפון. תודה לאל. אז אחר כך צלצלתי אליך לראות אם איציק כבר הגיע, מה העניינים, אבל כששמעתי אותך וזה, אז כבר נרגעתי. 46 שנה גרנו. אבל אני לא יודעת מה מכאן? עד השעה. מה מכאן? תשתקו שנייה, סרן.
תשתקו שנייה. אנחנו הגענו סוף סוף לכאן, אחרי 46 שנה יש לנו בית, יש לנו מה לאכול, ברוך השם, אנחנו ביחד, וזה מה שאי אפשר לשלם. אי אפשר לשלם. אני 80 וחצי, היא 78, ולשבת ביחד על השולחן. אחרי אנחנו יהיה, אני רוצה לדבר, זה באמת, בעזרת השם, פברואר 9, צריך להיות לנו את החתונה היהלום, 60 שנה. ואני אמרתי, אנחנו רוצים לקחת ילדים, נכדים, נינים, ורק המשפחה, ולעשות במקום מה שארוחת ערב. נכון, זה צריך להיות יפה. מתי? ב9 בפברואר? פברואר 9. אתם יודעים מה זה לחיות ביחד דרך זה צריך להיות יפה, לעשות את זה. רחל, אנחנו עברנו גיהנם על גיהנם ביחד. גיהנם על גיהנם עברנו. היא הייתה שם, יהודית הייתה שם, אני הייתי שם. מאיפה שלא חזרו רק אחדים, ומצאנו אחד את השני. והיה זמן שכאן בארץ, שהראשונים שלא היה מה לאכול לנו, רק 3 ילדים אכלו. היא אמרה לי, תאכל אתה שאתה אבא, אתה עובד. אני אמרתי, לא, תאכלי את, אתה אימא, את צריכה לסדר ילדים. ולא אכלתי, לא אני ולא היא, היה קצת בשר לפעמים, רק 3 ילדים. מה אמרו תמיד? הילדים של הפריד זה נראה כמו ילדים עשירים, היו תמיד אלגנטים, היה הכל לכם, היו תמיד אוכל, הלכו בבית ספר, לקחו אוכל הכי טוב. לנו לא היה שום דבר, שנים רבות, ואף פעם לא היה שאלה. לא היה לנו. אף פעם לא, רחל, אף פעם לא היה שאלה ממנה. למה אין לי זהו משהו? ואני הושעת והגיעה, וזולי, היא באה, לקחו את החברים שלו לחתום 4-5 בנקים. הכסף, המשכורת, זה היה פעם ופעמיים לא היה. תמיד היה צרות. ושילמתי בבנקים, ושילמתי הכל. אף פעם אף אחד לא היה צרות איתנו. ועברנו שנים רבות עד שהגענו שם. היא קיבלה את הכסף, ואני קיבלתי משהו פעם ראשון, שהיה הרבה חובות, קיבלתי אלבור, משהו מהסימנס. וזה היה מספיק לשלם כל מקום, איפה שכל החובות. אני שילמתי, ונשאר עוד כסף לי להתחיל לקנות רק בכסף. והיא התחילה היא לקבלת, אז התחלנו כבר לחיות יפה. ואחר כך לקחנו, יהודית יצאה, עזרנו לה כמה אפשרות, היה יצאה, נתנו, היה לא הייתה צריכה, לא הייתה צריכה בקשר, הם עשו ביחד כמה שנים, והיה עבודה טובה, הייתה קצינה בצוהר, היא הייתה מזכירה שם, בקבר דמון, ונוני, ודאי שם בצבא, היה לכם פדירה, גם הם קיבלו משהו, אבל לא קבל, איציק קיבל הכי הרבה. אבל ברוך השם שעברנו הכל ויצאו, בסוף סוף יצחק קיבל גם כן אישה וילד, וברוך השם. שבת היה אצלכם הסגן הלך כל היום? כן, שעון שבת יש לי. יש שעון שבת. עם הסגן? מה זה? אני אמרתי, מוכרח, אי אפשר. זה סגור? הוא מדליק אותו ומקבל. היא אמרה את זה שזה... אז כל הלילה אתם מבינים? ואי אפשר כל השבת. אני יכולה לכוון אותו בערב שבת מתי שאני רוצה, ובלילה מתי שאני רוצה. אפילו שידלג מ7 עד 11. אז אי אפשר כל יום. מה? אי אפשר, אסור להיות כל יום, לא יכול להיות ככה. לא, שעון שבת. צריך שעון שבת, זה בסדר. זאת אומרת, תודה לאל, אנחנו רואים ילדים אז טובים. יופי, הלוואי וייצא והנכדים, זה צריך להיות מאוד יפה. 5 נינים מותקים יפים, ויש שם נין בן 10. איך הגעת על 5? 5? בוא נראה. אדם ורון. יעקב. יעקב החמישי. איך הוא? עכשיו בא השישי. חמוד מותק. איפה? עכשיו השישי. אצלך?
שעה טובה. אז יהיה עוד מעט השישית גם הלוואי יהיה הבחור. עכשיו צריך ילדה. לראות. אתם כולם בנים, נינים, אצלכם. כן, אני רוצה... הכל בנים. צריך להיות אחד בת כמו הוא הוא. רוצה כן. נינה. יאללה, אהוד. נראה? יאללה. איפה? הביתה. הוא איציק? איציק? לא, איציק ראה אותם, הוא ירד. כן. זה, אז... יום אחד אתה אני... רוצה לעלות? כן, הוא... יום אחד אני הלכתי בבית, ואורנית באה, לא, יהודי, היה בא עם נתיב, והוא ראה אותי. שלום סבא יוני, שלום לך. סבא יוני, אבל כל רע. הוא גזעי, הוא לא ביישן. איתו יכול מדברים על לדבר איתו נתיב. בטלפון כמו עם מבוגר. חמוד מאוד. מאוד חמוד, ויש לו שכל. איפה רשמת אותו שנה הבאה? גן עירייה. איפה? אצל ראיה. חזר מהעבודה. נכון כזה לעבוד. הבא בשלוש, אז אמרתי לאהוד, בוא לא נלך שמעת, ליגת, מה לא זה שמע משנה? איציק. אתה שמכניסים היתר. לא. הכסף. אבל אתה תצלצל יום רביעי, תשאל לזבולון ותחזיר לו תשובה לאיציק, אז טוב? אני מחר בבוקר אני אשאל. לא, יותר טוב יום רביעי. יום אז זהו זה. רביעי. מה? יום רביעי. יום רביעי שעובדים. תראה, היום עבדו מתכונת שבת, כמו והם שעובדים. אמרו יהיה עוד יותר גרוע, יחריפו את העיצומים. אז זהו זה יכול. אז עדיף שתצלצל. זה יכול להיות. הלוואי שנגמרו את זה שאני... מטומטמים. אצלי קח אותי נובמבר 10. הגעתי למצעזנית בנית. 1944. בנובמבר 10. קח אותי באייכמומור. צעדת אייכמן. צעדת אייכמן, כן. וכל הזמן יושנו בחוץ. לא, כן יראה. אחר כך קח אותנו ל9 ימים, 10 ימים הלכנו, וקח אותנו לפורנדורף, לקח אותנו לאוסטריה, לקח אותנו לליכטנבורד, שם היה מחנה, נתנו לאכול משהו, אבל לא מספיק, ועל הרצפה שבנו. ואני בכיתי כל הזמן על הילד, הילדה. וואי וואי. אני רוצה להגיד עוד משהו בסוף. מאמה, אם את לא יכולה לדבר לא צריך. לא צריך, תפסיק. לא צריך, לא צריך. אני רוצה להגיד לך משהו, מה שהכי חשוב לדעת בבוכוואד, שאנחנו קיבלנו את השחרור, וכבר קיבלנו השחרור מהאמריקאים, והאמריקאים יום הראשון אמרו, כל יום היו צריכים ללכת לקחת אוכל. צהריים, בבוקר אדם לחם כזה, בצהריים משהו מרק, חתיכה משהו בשר בזה. ומתי שבאו האמריקאים, הם אמרו, קודם כל תביאו את האוכל, והאססים כבר גמרו אותם, תפסו אותם. והאוכל ב2:30 נתנו, ב1:30 נתנו את האוכל. ובדיוק בזמן כזה קיבלנו השחרור. ב12, לפני 12, אמריקה אמרו שאתם לא תשארו בלי אוכל, אז תרוצו לקחת את הכל ותחלקו, כמו שהם ידעו כבר איזה קומנדו היה שפה ושם וזה, ולקחו את האוכל. ושם היה מטבח, היה כמו שכפר גדולה. כפר גדול או גדולה? גדול. כפר גדול. ושם היה סירים 1,000 ליטר, או גדולים מאוד. והכניסו, ואמריקאי אחד, הכניס איתם אחד חייל, פתח סיר אחד, זה הלך עם אוטומט. לא, ביחד לא היה יכול. והיה מלא עם ראשים, ידיים ורגליים אנשים. הם נתנו לנו אוכל בשר בן אדם. בשר בן אדם. אז אמרו את זה לנו, אחר כך שמעתי איזה מישהו שהיה בין הקומנדו שהלכו שם, ראו את האמריקאי אחד גבוה, אחד כושי. הוא נפל, פתאום הפסיד את הכרה. כשהוא ראה את זה, הוא הפסיד, הוא נפל ממש.
פחד שהוא ראה, אחר כך הוא אמר את זה, עוד לא ראה דבר כזה. אנשים חותכים ונותנים לאכול לאנשים. זה עשו הגרמנים. הגרמנים עשו את זה. הגרמנים לא יכולים לשלם את זה אם עכשיו מפציצים עם אטום את כל גרמניה. הם לא ישלמו על ולא מה נשאר שם אבן על אבן, זה שום דבר, זה לא שילום על מה זה שהם עשו איתם. וגם ההונגרים. גם ההונגרים. ההונגרים מה שעשה 600 בין ה-6 מיליון היה 600,000 יהודים מהונגריה. ההונגרים, את החיילים, לקחו את הרובים מהקדה, זה עד שיצא הדם, ככה זרקו, הרביצו אותם בקרונות וככה שסגרו אותם ללכת לאושוויץ. ההונגרים היה עוד יותר רעים כמוהם. פנטסטי, הונגרים גם היום אנטיסמיטים גדולים מאוד. הם רוצים את זה לכסות, לא כולם לא יכלו, יש עוד אנשים בסדר, אז וחלילה לא יכלו את כולם, אבל החלק הגדול עד היום אנטיסמיטים גדולים מאוד. הם מוכרחים את זה לכסות שלא יהיו בדיוק כזה. בגרמניה יש הקרחת האלו, זה גם כן האססים והכל. נאצים. נאצים, כולם. כל העולם. סבא, תודה. אין בה מאמה. מאמה, תודה. ואמא